מה אני עושה, אתם שואלים? אני מתכונן לקראת מסע הבר מצווה שלי בעקבות גיבורי זמננו. אני הולך לפגוש את הגיבורים האמיתיים של ישראל. זו הזדמנות ללמוד על אומץ, על אהבת הארץ ועל מה שבאמת חשוב בחיים. אני הולך לפגוש את אבא של יניר שפירא, שנלחם ברימונים של המחבלים, רב צבאי שהוא גם מחנך, ואפילו אטוס בטרקטורון מעופף. מגניב, לא? למה אני מספר לכם את כל זה? כי אני רוצה שתצטרפו אליי. בואו נגלה מי הם גיבורי זמננו. תחנה ראשונה, הרב אבי שמחוביץ' שהיה המחנך שלי בשנתיים האחרונות. יאללה, בואו איתי. בעצם איזה גבורה יכולה להיות כאילו גם לי עכשיו, שאני לא יכול להילחם בעזה, אני רק פה לבד, איזה גבורה אני יכול לעשות. הגבורה היא של כולם. זה כל ילד לפי האופי שלו והתכונות שלו. יש ילד אחד שהוא צריך גבורה להתאמץ ללמוד, כי הוא באמת לא מבין וקשה לו. יש ילד אחד שהוא צריך להתאמץ ולהתנהג יפה לחברים. יש ילד אחד שצריך להתאמץ לא יודע, כל אחד יש לו משהו אחר שהוא צריך להתאמץ בו. יופי, קח ימינה, תכופף, שלא יראו אותך, תקלע אותו שם. יופי, תפתח בזהירות. יש זיהוי? לא, רק את המילגים הפטפוצים אמרתי. מה? לא הבנתי. חינוך לערכים? איך זה קשור? גבורה זה לא מי שמסתער על האויב, שהורג כמה שיותר מחבלים? מעניין מה שהרב אמר. אני צריך להמשיך לברר. בתחנה הבאה אני הולך לפגוש את הרב סלוטקי, אביהם של נועם וישי, השם ייקום דמם, שירדו לקיבוץ אלומים במלחמה ושם נהרגו. בואו איתי. רציתי לשאול אותך, מה זה בעצם גבורה באמת? שגם בן 19 היום, קוראים לו צבי יהודה, צביקי, והוא הוציא סטיקר לזכרם של האחים, של נועם וישי. ובסטיקר הוא כתב, גיבור הוא אדם שאינו יכול לעמוד מנגד. אותנו משכנה שלפני שעברנו ראינו אותו פעם אחת, חזרנו אני ואשתי, ראינו אותה עומדת עם הרכב בחנייה, עם הגש פתוח, בוכה. באנו אליה, שאלנו מה לך? כל פעם כשהייתי מגיע לחנייה, היו לי שקיות בבגז' והם היו עוברים שם, הם לא היו שואלים אותי, הייתי שולחים את השקיות, יורדים את כל המדברות, שמים בבית, עולים שוב, עושים את השקיות, ומתקדם. זה לא שאין לי תור, אני יכולה לשחוק, גם עכשיו אני יכולה לשחוק, אבל אני בוכה כי נזכרת איזה גיבורים עניים. וואו, מסתבר שכל מה שצריך כדי להיות גיבור זה רק לראות את האחר ולעזור לו, לא תעמוד מנגד. רגע, זה שעכשיו אני שוטף כלים זה אומר שאני גיבור? מה זה? כך, רצית להיות גיבור, בבקשה. יניר שפירא, השם ייקום דמו, אחד מגיבורי המלחמה, שב-7 לאוקטובר התגלה ממש כסופרמן כאשר נלחם במחבלים ללא נשק והחזיר להם רימון אחר רימון. בואו נלך לפגוש את אבא שלו. לפני משהו, אחד הדברים שהפתיעו אותו, שבאו לו, הוא שאל את זה, למה הוא לא רוצה לצאת לקצונה? אז אמרו לו, הוא לא אוהב צבא. אז הוא אמר, אני לא מבין, הוא החייל הכי טוב שיש. איך זה יכול להיות שהוא הכי טוב, הוא לא אוהב צבא? הוא אומר, אני מוזיקאי, מה שאומרתי זה מוזיקה. עכשיו אני נמצא בצבא, צריך לעשות את זה הכי טוב. כאילו לא לעשות ליד, תעשה את זה הכי טוב שאתה יכול, גם אם זה אפילו אתה יודע שזה משהו זמני. תעשה את זה משהו זמני, תעשה את זה, תשקיע את זה הכי טוב בזמן, תעשה משהו אחר. תעשה, שהזמן לא, שתרגיש שהפקת מזה את המקסימום. וואו, מי היה מאמין שהנר בכלל לא אהב צבא, אלא אהב מוזיקה, והוא עדיין השקיע בדברים שהוא לא אהב. מדהים. יונתן, אני רואה שהתחלת לאהוב לקפל כביסה. לא, אבל אני משקיע בדברים שאני לא אוהב, כמו הנר. בתחנה הבאה אני הולך לראות גבורה מסוג אחר לגמרי. עם גיבורים שמתמודדים כל יום עם מראות קשים, עם שמחה ועצב ומעורבבים יחד. אני הולך להיפגש עם הינדי, אחות בחדר מיון. עושים טריאז' רואים מי הכי לחוף, הכי דחופים נכנסים לחדרים.
היו לנו גם אירועים שכולם מופיעים. אז כמו שאמרתי לך, בגלל שאנחנו צריכים להיות מוכנים לכל תרחיש, אז הכנו את האזור שהכי קרוב לחבר'ה האלה. הדבר ראשון שעושים זה מחזיקים את הצינור, ביד השנייה, כן? עוד שלך קצת קטנה, ואתה רוצה לראות שבטח הזה עולה. אתה רואה? אבל יש תחנה אחת שאני הכי מתחבר אליה, הבור של דוד בגבעות איתמר. דוד, בן הדוד שלי, שהיה גיבור אמיתי שנפל בקרב. אני רוצה ללמוד עליו ועל מה שהוא לימד אותנו על אהבת הארץ. אני הולך לפגוש את מאיר, חבר של דוד ומי שלחם לצידו. נגיד המשפט הזה, מה אתה רוצה שיזכרו ממך? כאילו, מה אתה באמת זוכר ממנו? נראה לי בעיקר את הפשטות ואת הזרימה. נראה לי שהמקום הזה, המקום כולו פה מייצג מאוד את דוד. דוד התנדב פה בחווה של איתמר, פה כמה מאות מטרים מכאן. הזרימה למעיין, הנוף, אהבת הארץ, לטייל, זה נראה לי מה שבמיוחד נשכח ממנו. גם באותם רגעים האחרונים בעצם ששם דוד נהרג, כבר הגענו לבית, כל הצוות ישב בקומה ובעצם חיכינו לקראת יציאה, ואז המשימה האחרונה ושאלו מי עושה את המשימה האחרונה. כמובן דוד התנדב. וואו, איזה מסע זה היה. חשבתי שגבורה זה משהו גדול ורחוק ממני, כמו גיבורי על בסרטים, אבל זה משהו הרבה יותר קרוב אליי. מה שמיוחד בגיבורים שפגשתי זה שהם לא נהפכו להיות גיבורים ביום אחד. הם פשוט היו ככה בכל יום. ועכשיו אני מבין שהמסע שלי לא רק על גיבורים של פעם ושל היום, אלא על הגבורה שלי, איך אני יכול לתת את 100% שלי, לא רק באתגרים הגדולים, אלא גם בדברים הקטנים. ולקינוח, הלכתי להציץ על המדינה היפה והמיוחדת שלנו מלמעלה, מדינה של גיבורים. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהל את הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה, הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, לכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם.